Paratia Tchoftim, première montée, selon le rite marocain. Chauvedim veshoterim, titen lecha, bechor shi'aricha, asher adonai elohecha, nuden lecha lishvatecha, veshafetu et ha'am mishpat tzedek, lotate mishpat, lotakir panim, velotikar shohad, ki ashohad i'aver, ini hahamim visalef, divre tzadikim, tzedek tzedek tzirdof, למען תחיה וירשת את הארץ אשר אדוני אלוהיך נותן לך לא תיטע לך אשר כל עץ אצל מזבח אדוני אלוהיך אשר תעשה לך ולא תקים לך מצבה אשר שנא אדוני אלוהיך לא תזבח לאדוני אלוהיך אשר ועשה אשר יבוא מום כל דבר כי תועבת אדוני אלוהיך הוא כי ימצא בקרבך באחת שעריך אשר אדוני אלוהיך נותן לך איש או אישה אשר יעשה את הרע בעיני אדוני אלוהיך לעבור בריתו, וילך ויעבוד אלוהים אחרים, וישתחו להם ולשמש, ולירח, ולכל צבע השמיים אשר לא ציוויתי, והוגן לך ושמעת ודרשת היטב, והנה אמת נכון הדבר נעשתה, התועבה הזאת בישראל, והוצאת את האיש ההוא, את האישה ההיא אשר עשו, את הדבר הרע הזה, אל שעריך את האיש או את האישה. הושכלתם באבנים ומתו על פי שיניים עדים, או שלושה עדים יומת המת, לא יומת על פי עד אחד. יד העדים תהיה בו בראשונה להמיתו, ויד כל העם באחרונה, וביערת הרע מקרבך, כי פלא ממך הדבר למשפט, בין דם לדם, בין דין לדין, ובין נגע לנגע, דברי ריבול בשעריך, וקמת ועלית אל המקום אשר יבחר. אדוני אלוהיך בוא ובאת אל הכהנים הלויים ואל השופט אשר יהיה בימים ההם ודרשת והגידו לך את דבר המשפט ועשית על פי הדבר אשר יגידו לך מן המקום ההוא אשר יבחר אדוני ושמרת לעשות ככל אשר יורוך על פי התורה אשר יורוך ועל המשפט אשר יאמרו לך תעשה לא תסור מן הדבר אשר יגידו לך ימין ושמאל והאיש אשר יעשה וזדון לבלתי שמוע אל הכהן העומד לשרת שם את אדוני אלוהיך או אל השופט ומת האיש ההוא וביערת הרע מישראל וכל העם ישמעו ויראו ולא יזידון עוד.